חזרנו. מה עושים כאשר הפה מתחיל לצרוב, לשרוף, אבל הסיבה לא ברורה? על כך נדבר עם דוקטור גלית אלמוזנינו, שיושב ראש האיגוד הישראלי לרפואת הפה, חברה בפורום המומחים לרפואת השיניים, ומנהלת המרפאה לטיפול בהפרעות תחושה ותסמונת הפה הצורב בבית החולים הדסה עין כרם. שלום לך. שלום וברכה. מהי תסמונת הפה הצורב? הסורף? הסורף. תסמונת הפה הסורף או הצורב, או שאנחנו מכנים אותה באנגלית Burning Mouth Syndrome, הוא בעצם תסמונת שבה הפה צורב. עכשיו, מצבים שבהם הפה צורב לא בהכרח קשורים לתסמונת הזאת. אנחנו מגדירים את המצב כתסמונת פה שורף כאשר יש כאב או צריבה בחלל הפה מעל 3 חודשים, שנמשך מעל שעתיים ביום, כאשר יש סיבה, והסיבה לכך איננה ידועה. עכשיו, גורמים רבים יכולים לגרום לצריבה בחלל הפה. גורמים אחרים. גורמים אחרים. כמו מה, למשל? אנחנו מחלקים אותם לגורמים מקומיים ולגורמים רב-מערכתיים או גורמים סיסטמיים. עכשיו, בגורמים המקומיים יכולה להיות, למשל, פטרת בחלל הפה, יכול להיות מצבים של הרפס בחלל הפה, יכולות להיות תותבות לקויות שמציקות למטופל וגורמות לבעיה. יכולים להיות מצבים של יובש פה, ויובש פה יכול להיות על רקע, תכף נדבר על זה, גם מצבים סיסטמיים. בתוך המצבים הסיסטמיים שאנחנו מדברים עליהם... כשאנחנו סיסטמיים, כלומר, מצבים גופניים, גופניים כלליים ולא מקומיים. לא מקומיים, בהחלט. אז פה יכולים להיות, למשל, מצבים של חסרים תזונתיים, למשל חסרים של ויטמינים מקבוצת ה-B, B12, חומצה פולית, ברזל, אבץ. מצבים של סכרת, הרבה פעמים יש סכרת שבן אדם אפילו לא יודע עליה, ופתאום מתחיל לגלוסיטיס, מצב של פה שורף. דלקת בלשון. דלקת, כביכול דלקת בלשון. בלשון. מצבים של מטבולים, כמו למשל בהיפותירואידיזם, בתת פעילות של בלוטת המגן, בלוטת התריס, אז יכול להיות, ובשינויים הורמונליים כאלה. ישנם מצבים של אלרגיה בחלל הפה, שיכולה להיות לכל מיני חומרים. השפעות של תרופות, למשל תרופות ממשפחת ה-ACE inhibitors, כדוגמה, אבל תרופות שתופעת הלוואי שלהם היא צריבה בחלל הפה, בהחלט יכולות להיות. ישנם מצבים שבהם דיברנו מקודם על יובש פה, מחלות אוטואימוניות או מחלות שקשורות עם מערכת החיסון, למשל מחלה שנקראת מחלת סיוגרן, שמאופיינת גם ביובש בפה וגם ביובש בעיניים, ובהחלט מישהו שיש לו יובש בפה יכול לסבול מזה, או מצבים כמו ליכן פלנוס או מחלת אור ויריות. אז כמו שאתם מבינים מפה, יש קשת רחבה של מצבים שיכולים לגרום לפה שורף, והם לא בהכרח תסמול את הפה השורף. צריך קודם כל לשלול כל סיבה אחרת בדיוק. לתלונות בפה לפני שקובעים את ההבחנה. נכון. עכשיו, ישנה מרפאות שמנהלים מומחים לרפואת הפה, שזה מומחים לתחום הזה של חלל הפה ונגעים בחלל הפה, ואמורים להגיע לבדיקה מלאה שהיא כוללת גם שלילה של מצבים מקומיים וגם שלילה של מצבים סיסטמיים. כמובן שאם נמצא אחד מגורמי הרקע אלה, אנחנו מכנים את זה תסמונת פה שורף על רקע שניוני, כי הסיבה לכך היא סיבה משנית לאותו מצב. בהנחה וכשללנו את כל המצבים האלה, אז למעשה אנחנו מדברים על תסמונת הפה השורב ראשונית. ראשונית. עכשיו, התופעה הזאת היא אופיינית מאוד לנשים בגיל מה שנקרא מנופאוזה, או בגיל שבו חדל המחזור. היא הרבה יותר נפוצה בנשים מאשר גברים. והפיק של הגיל שלה היא בערך מגיל, מתחילה ככה מגיל 50 ואילך, כשהפיק של הגיל שלה הוא גיל 59. והיא אופיינית בעיקר לנשים אחרי המנופאוזה או סביב המנופאוזה. אז במידה וזה קורה, הרבה פעמים אותם נשים שמתחילה להם הצריבה בתוך חלל הפה, לא יודעות מה הגורם, לא יודעות מה הסיבה, לא יודעות בכלל אם אפשר לטפל, יכולים להיות נלווים לזה מצבים של דיכאון וחרדה, וזה אופייני להרבה מצבים של כאב כרוני. שהם יכולים להיות ראשוניים או שניים? אז כלומר, בעבר... האם הדיכאון יכול להיות בגלל הסבל שיש לאישה בפה, או בגלל שיש לה דיכאון וחרדה, אז זה חלק מהתמונה. קדמת בדיוק את המשפט שלי. בעבר סברו שהתסמונת הזאת היא נובעת מסיבות פסיכולוגיות. והיום ברור שבעצם מדובר בתסמונת של כאב נוירופתי, כמו שישנם כאבים נוירופתיים אחרים, ולמעשה ה-International Headache Society מגדיר את זה כ-painful cranial neuropathy, כמו שיש מצבים אחרים של נוירופתיות באזור הראש. דלקת עצבית. כן. עכשיו, מבחינת תסמונת הפה השורף, כאשר אנחנו לא מוצאים באמת שום סיבה ושום גורם, ואנחנו שללנו את כל הדברים האחרים, ואנחנו רואים פה אישה בגיל המעבר, אז כנראה שזה קורה. עכשיו, האם הדיכאון גורם או לא?
אנחנו לא סוברים שזה מסיבות שהן סיבות פסיכוגניות, אבל הרבה פעמים במצבים של כאב כרוני, אנחנו רואים בהרבה בחולים של כאב כרוני, מצבים של דיכאון וחרדה משניים, או לפעמים הפרעות שינה גם שקשורות במצבים האלה, אם כי בתסמונת הפה הסורב לא בהכרח הכאב מאיר משינה בלילה. עכשיו, מה מרגישים בתסמונת הזאת? בדרך כלל צריבה היא אופיינית, היא צריבה בילטרלית משני הצדדים. כלומר, בכל הפה, כן. לא רק בצד אחד. היא בעיקר, האזור האופייני ביותר הוא בלשון, ואז מרגישים אותה משני צידי הלשון, מרגישים ממש לשון בוערת, כשאני יושבת מול המטופלות בדרך כלל, הן מתארות ממש לשון בוערת וצורבת, אבל זה לא חייב להיות, זה יכול להיות ממש בכל ריריות הפה. לפעמים מתלווה לזה גם שינויים בטעם, שינוי מה שנקרא דיסגוזיה, וגם שינוי התחושה, מה שנקרא דיססטזיה או פרסטזיה, שהם בעצם או שהיא תחושה שהיא תחושה לא נעימה, או תחושה שונה מהרגיל. הרבה פעמים מתלווה לזה מה שאנחנו קוראים לו קסרוסטומיה, שזה תחושה סובייקטיבית של יובש בפה, כשלמעשה אין עדות אובייקטיבית. כשאנחנו עושים איסוף רוק, לא בהכרח נראה יובש, כן. יובש פה. אבל כשמתפצר כל הקומפלקס הזה של גם צריבה, גם הפרעות בתחושה, גם קצת דיכאות וחרדה משניים, בעצם זה בעצם יוצר את כל הקומפלקס הזה של פה צורב. איך מטפלים בזה? איך מטפלים בזה? אז קודם כל, בשלב הראשון, כפי שאמרתי, הדבר החשוב ביותר הוא הבחנה מבדלת, ולכן חשוב באמת להגיע למרפאה של מומחה לרפואת הפה ולהבחן את זה, שמדובר אכן בתסמונת שפה צורב על רקע ראשוני. אוקיי. אז בשלב הראשון של אז בואי נדבר על הטיפול. אז הטיפול, בשלב הראשון הוא טיפול שאנחנו קוראים לו ריאשורנס. מאוד חשוב לי להגיע לפה ולהסביר לאנשים שלא מדובר בחלילה וחס סרטן או במצב מבהיל. זה מצב שיש לו השפעה קשה על איכות החיים, אבל לא מתים ממנו. ולכן, קודם כל אנחנו מרגיעים את המטופלת ונותנים לה הרגשה בטוחה וטובה. הטיפול מתחלק לטיפול שהוא טיפול תרופתי, שהוא כולל הן תרופות בבליעה, שהן תרופות שאנחנו לוקחים למצבים של כאב נורופתי, תרופות כמו גבפנטין, ותרופות בשימוש מקומי, כשתרופות בשימוש מקומי יכולות להיות גם תרופות שמקלות על התחושה הסובייקטיבית של יובש הפה, כל מיני חומרים שמגדילים שיחה לחלל הפה. מורוק מלאכותי או דברים כאלה. נכון. כדור במצ מציצה של קלונקס, שאנחנו משתמשים בו בשיטה של מציצה ויריקה. תוספת של חומצה אלפא ליפואית, עוזרת והרבה פעמים אפילו בסינרגיזם, באפקט עם גבפנטין. החומר שמכונה קפסייסין, שהוא חומר שבעצם מקורו בפלפל החריף. בפלפל צ'ילי, נכון. והוא משפיע על איזשהו תוצר במעבר הסינפטי שנקרא סאבסטנס פי. בכל מקרה, אותו חומר גם כן יכול לעזור. אבל הוא לא שורף להם בפה? בשלב הראשוני, מה שהוא עושה, הוא בעצם משחרר. במיהול מאוד. אנחנו משתמשים במשחה שנקראת זוסטריקס, משחה בשלב מקומי, בהחלט יכולה להיות צריבה, מכיוון שבשלב הראשון, כשמשתחרר, הוא גורם לסאבסטנס פי להיות בכמות גדולה, עד שהוא בעצם משחרר את כולו, אז בשלב הראשוני יכולה להיות צריבה, ולכן חשוב להתמיד, ואחר כך זה יכול להקל. בנוסף לזה אנחנו משתמשים בטיפול קוגניטיבי התנהגותי, שזה טיפול שחשוב מאוד כדי לטפל באותם מצבים של כאב וחרדה שנוספים לזה. יש לנו גם טיפול במחלקה שלנו, בטיפול בלייזר רך, לואו לייזר תרפי, שיש לו בעצם מודול של הפעלה למצבים של כאב ולמצבים שהם אנטי-אינפלמטוריים, ובעצם השילוב הזה של טיפול, שהוא טיפול, בוא נקרא לזה מולטימודלי, שכולל גם טיפול התנהגותי, גם טיפול תרופתי וגם טיפול בלייזר וטיפול באמת בכל המכלול יכול להקל. חשוב לציין שזה כמו הרבה מצבים של כאבים נוירופתיים, זה מצב שהוא יכול להיות בחלק מהחולים קשה ועמיד לטיפול, ולכן חשוב להתחיל ולעשות את הטיפול. מה המקום של SSRI שאנחנו נותנים בתרופות מהמשפחה של התרופות? הם בהחלט, בהחלט יכולים להשתמש בתרופות SSRI. צריך רק לזכור שתופעת לוואי משנית ל-SSRI הרבה פעמים יובש בפה. ואז אנחנו יכולים בעצם להחמיר את התחושה הסובייקטיבית שיש, אבל בהחלט תרופות כמו SNRI, כמו למשל אלטרולט או גבפנטין, יכולות להיות. בעבר ניסו להשתמש בכל מיני דברים אחרים, כמו תחליפים הורמונליים, כלומר טיפול הורמונלי שעושים הורמונל ריפלייסמנט תרפי. כלומר טיפול. כן, אבל זה לא הוכח כטיפול יעיל. כלומר, עצם הטיפול בפאוזה לא משפר בהכרח. אגב, גם הטריציקלים, האלטרול והאלטרולט מייבשים את הפה. הטיפולים, נכון. ולכן הטיפולים המקובלים ביותר הם הקלונקס, כפי שאמרתי, במציצה, אלפא ליפואית. ויריקה החוצה כדי שלא ישפיע. חומצה אלפא ליפואית, קוגניטיב בייהיבורל תרפי, זה הדברים. תודה רבה לדוקטור גלית אמיר.